כל רגע של עמלות בתורה ועבודת השם מצמיח את הגאולה. והאמת היא שהימים האלה שאנחנו זוכים להתייגע במלאכת שמיים, הם יעלו על הימים שנקבל שכר. הימים האלה יותר חשובים מהימים של קבלת שכר, כי פה אתה מייצר את השכר. משה רבנו לא רצה למות וללכת לקבל את השכר, ויש לו שכר ליד הקדוש ברוך הוא. הוא רצה להמשיך לעבוד ולשרת את השם מפה. כמה שאנחנו מתייגעים במלאכת שמיים, זה יותר מקיבול שכר. שיבוא מלך המשיח, אין יותר בחירה, אז לא תוכל לקבל יותר שום שכר, כלום. מה שמגיע לך זהו, נגמר. קבלים משכורת אחרונה, אין יותר עוד משכורות, אין. מה שאספת, מה שצברת, זה מה שיהיה. זה ימים שאין בהם כבר חפץ. אם כן, ברור שהגדולה האמיתית של כלל ישראל זה כעת שאנחנו מתאמצים לעשות את רצון השם מתוך גלות המר. וזה דבר שהלב של אומות העולם לא יכולים להאמין. לא יכולים להאמין, כמו שנפוליאון ראה פעם אחת יושבים אנשים עם נרות ובוכים. הוא נכנס, שאל, מה קרה? למה אתם ברצפה ובוכים? אומרים, לפני 2000 שנה חרב הבית בירושלים, היה לנו בית שקראו לו בית המקדש והוא חרב. אמר, עם כזה שבוכה על העבר, יש לו עתיד. מי שחי את העבר, מי שיודע מאיפה הוא בא, מי שיודע מה הוא הפסיד, כל הזמן עיניו קדימה, מתי בית שלישי יגיע. אבל הוא בטוח, ברור לו, שכך יהיה. זה אומות העולם לא מבינים. אני תמיד פחדתי לבוא להרצאות שלך, בגלל שאתה אמיתי, ואתה אומר את האמת בפנים. בעלי סיפר לי, אמר לי, תקשיבי, שירן, אין מה לעשות. הוא אומר את האמת. אז אמרתי לו, למה הוא לא מחייך טיפה, אומר להם בן את זה? אני לא מחייך. לא. אבל כיסוי ראש אני רואה שעדיין חסר לך. היה לי. יש לי. אני אביא לך שניים, בגלל שאני אמיתי. אני ראיתי את זה בקליפים, אתה רואה למה לא פחדתי לבוא? אבל אני מחייך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהחיינו והגיענו לזמן. וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. חזק וברוך.